הילדים שלי, אז היום אנחנו ביום שישי. היום יום שישי, ולכן זה היום הראשון לשנת הלימודים. אני ולורן עכשיו יורדות לים, אני אראה לכם גם את הדרך. וככה שמנו פרח, מרגישות עכשיו בהוואי, בתאילנד, אני הולכת להשתתף על החוף. עוברו את הדרך. טוב, אז הגענו לחוף. תראו, זה מושלם. סבתא אוהבת ללכת לבד, כמה בבוקר לורן, כמה איפה היא כבר בחדר אוכל? היא מאוד עצמה, היא סבתא. בוא נחפש אותה, בוא נראה. חפשו את סבתא מלני. היא בטוח בקו הראשון. בטוח. זה ברור. איפה שיש מלא שמש. לא רציתם לורן. הנה. טוב, אז החלטנו שאנחנו לוקחים סירה, ואנחנו מטיילים לנו בנעים ביוון, אז עכשיו עצרנו באימא מם ומדהים מדהים מדהים. הנה אימא ולורן. וסבתא שם משוחה בתוך המים, ויש כאן עוד קצת אנשים. למה? למה לגרום לי לקנא בחבלה? למה? אבל אימא רק שאני אל תגיד, היא פתעתו אותי. אני שלך, והיא אחיינית שלי, זה כמו הבת שלי. את שלי, אבל קצת שלך. אה? היא כמו הבת שלי, מה זה? לא. לא תדברי איתי. יש מספיק לכולם. אל תדברי איתי. אתם יודעים שלמה המשקפיים שלי של ניאו, ניאו. שלי של מה? של פורדה. פורדה. אז אני נכנסתי, שחיתי קצת מושלם פה בקטע אחר. בקטע אחר אבל ממש, ואני בגד ים של שני שמר האלופה. מדהים פה, אתם חייבים לראות את הנוף, וואו. כל הידיים של הרטובות ואני במצלמה, רק שלא יקרה להם משהו, וואו. תראו את הנוף מושלם, תראו את המים. המים כאלה לבנים תכלת, שלמות, וממה, אני יכולה לנשיקה מאמא שלי, שהביאה אותי עד הלום ליהנות מהנוף המושלם הזה. תודה שהבאת את אמא שלי ושאמא הביאה אותי כדי שאני אראה את הנוף הזה. עכשיו עצרנו בלב ים. ככה זה נראה. פשוט מושלם כאן. וזה כהן. ואת לא רצית בפועל. עכשיו ירדנו בים, פשוט אבל פשוט מושלם ברמות אחרות. ואני אספר לכם משהו עליי, הפחד הכי גדול שלי הוא מהים. אני חושבת שכבר סיפרתי את זה, כן, סיפרתי את זה ב-50 עובדות עליי, וכאילו הרגשתי מה זה כיף עכשיו בים, נהניתי שזה לא קורה הרבה, ופשוט היה מושלם. סבתא, איך היה? נדע. אמא? נדע. לורן, לורן נרדמה, חצי מה... נפל לי שחקה? נפל לה? אז חזרנו, ואני כבר גמורה מעייפות, אבל ממש ממש נהניתי בים ולשחות והכל. עכשיו חזרנו, עוד מעט נכנסת שבת ואני קצת עטובה עכשיו. עכשיו אני ממש ממש מתגעגעת למשפחה, וממש בא לי לעשות את הקידוש במשפחה עם המשפחה, אבל לא נורא, יש לי את הנוף היפה הזה. אז תראו, זה מושלם. זו הבריכה השלישית פה, ותראו את הנוף, איזה מושלם. והנה אמא מדברת פייסטיים עם אוריאן. אז אני עלה לי עכשיו לחדר להתקלח ולערוך לכם. יש כאן בעיית אינטרנט, לפעמים יש אינטרנט ממש ממש טוב ולפעמים הוא ממש ממש גרוע, אז בואו נראה באיזה יום נתקלתי היום. זהו, זה היה הוולוג להיום. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם, שתהיה לכם שבת שלום. אני אוהבת אתכם עד השמיים ובחזרה, וביי אוש.